זה החצר של הפרופסור המטורף. מלוכלך ומגיל כזה. תמונה די טובה של המוח שלי. כמו הראש שלי, אף אחד לא ידע לקרוא בדיוק כל מה שהוא רואה. אני בונה אביזרים כבר הרבה שנים לכל מיני תחומים, בעיקר את מה שעל התפר בין אומנות להנדסה. אביזר שמספיק אנשים אמרו שאין דבר כזה וזה לא יפעל ואי אפשר, אז אני נכנס לתמונה, ואם אני אומר שכן אפשר אז אני בונה את זה. זה בניתי לאיזה הצגה, זה הרגליים האחוריות של נמר. זה מזחלת חול שבניתי לה את ה... את כולה בעצם, מפוליאתילן ופוליפרופילן. את הגלגלים האלה ייצרתי מצינורות פוליאתילן כאלה. זה הגבייה של המרכב הכי ממוחזר בהיסטוריה בערך. יש מתחת לזה קלאבקאר מ-94, שקניתי אותה בשביל רכב קרקס לפסטיגל. רובה למטוסי נייר, יכול לשגר אותו קדימה. זה ציפור מכנית ענקית, קוראים לזה מחשבות על הגירה. אני אוהב את הלוק הזה, דה וינצ'י פוגש את מקס הזוהם. זה הרכב של הציפור. המנוף הזה הוא עולה בעצם ממשקל נגד של רוכב משם, וכאן המפעיל שלה יושב מאחורה. מבחינת פוזיציה אתה יושב פה ומגיע עד כאן, כשהציפור למעלה. ציפור זה פרויקט אישי, אף אחד לא מימן את זה, אני מימנתי את זה. הייתי צריך גם למצוא את הזמן, גם להמציא את זה, גם למצוא את החומרים, גם לנתח את התנועה הזאת של הכנפיים, גם לבנות כל המכניקה, גם לקנות את הרכב ולבנות את המנוף. מעבר לזה שהוא כישלון כלכלי, בעיניי זה האביזר הכי מגניב שבניתי. אני למדתי אומנות, באיזשהו שלב הבנתי שצייר אני לא רוצה להיות. העדפתי להיות פסל, אבל מה שבעצם הדליק אותי זה לפסל דברים זזים. אני גם חובב מכניקה, אז לאט לאט התחלתי לעשות את שני הדברים. לפני זה עבדתי בספשייל אפקטס בסטודיו גלילאו, ולפני כן עבדתי בטיח, שזה גם קצת דומה. הייתי מורה לפסיכומטרי באמצע, אז למדתי את כל הצד ה... חישובי קצת יותר לעומק. כל פעם להמציא מחדש את הטכניקה או לפתור את הבעיה הספציפית לאיזה אתגר חדש, וככה מעניין לי. אני בונה אביזרים גדולים למופעים, עגלות לאדלוידות, חד קרן מעופף, טירה עם נסיכות, בובות ענק, דרקונים, ספינה של מואנה, רכבים מיוחדים, בובות לתיאטרון. בניתי מין עמוד יזכור מרשת ענק לגם טקס מסועות אחד. אחר כך מחזרנו את העמוד הזה, עשינו ממנו מגדל בבל, איזה פסטיבל בצפון. בדרך כלל בפסטיגל אני עושה את האביזר הפיזי הגדול. פסטיגל אחד שהיה דרקון, שהיה צריך להתחיל במין דרקון תינוק שבוקע מביצה, ואחר כך צריך להיכנס דרקון ענק של 8 מטר על רכב חשמלי שנכנס, ועולים, מטפסים לו על הצוואר ומרים שם את עליין התדר מעל הקהל וכאלה. תהליך העבודה הוא משתנה. אם מגיעה איזושהי דרישה לאביזר מסוים, חזון של איזה בימאי, הוא רוצה במופע שלו שיהיה דרקון. אז עוברים איתו ומנסים להבין איזה מין דרקון הוא היה רוצה, כמה כסף יש לו, ואז מנסים לתכנן בהתאם למגבלות של המופע, מה בדיוק בונים. בדרך כלל המגבלות הפיזיות הם הכיף שלי, אז עם זה מתמודדים די בנחת פה. כמו לבנות אוטו מעופף שמרים אדם ובאוויר אפשר לנהוג אותו, הוא לא נהוג על טרקטור מפרקי בזמן C של 30 יום, זה נראה לכולם המובן מאליו, אבל להשיג אישור שהטרקטור הזה אשכרה יעלה על במה, זה כבר עולם אחר של מגבלות. זו המגבלה הבירוקרטית, היא קשה. המגבלה הפיזית, אני מאוד אוהב לאתגר אותה.
אני בדרך כלל מעדיף לבנות אביזרים גדולים. יש כסף בדברים גדולים. זה נחמד שאתה יכול לבוא עם התוצרת סטודיו שלך ולהקים איזה מונומנט בשטח. אני בונה מלא מזבל, כמעט כל מנוע ראוי לשמו שאי פעם היה לי, הופיע ביותר מאביזר אחד. הכי מעט ליום סטודיו זה 1,500 שקל, והעבודה הכי גדולה שלי הייתה האוטו המעופף הזה, שזה כמעט 250,000 שקל. אפשר להתפרנס מזה, זה מאוד קשה. בעיקר אם אתה סוליסט כזה מניה כמוני, לוקח זמן עד שיש לך מספיק פניות בשביל שתוכל לייצר מספיק עבודה. אבל כן, הנה עובדה, אני גידלתי 4 ילדים ועושה את זה כבר 10 שנים. לא נהיים עשירים מזה, אבל מתפרנסים מזה. בתקופה הזאת, של קורונה, ביטלו את כל הדלויאדות והמופעים הגדולים וזה, שזה מה שאני עושה בעצם, אז החלטתי לנסות את כוחי קצת בטלוויזיה, ומשם דווקא התגלגלתי לעוד איזה פרסומת שאני בונה עכשיו תלבושות, ואני מקווה שזה יתגלגל ונמצא אפיקים חדשים לבנייה של דברים משונים.